ספר לנו בעצם איך זה להיות נער בתקופת מלחמת חרבות ברזל. מבחינתי, להיות נער בתקופת חרבות ברזל, בטח ממגזר דתי-לאומי, בטח בירושלים, בטח באום-אל-פחם, זה מורכב. לי היה אבא במילואים, תקופה מאוד ארוכה. זה אנשים שאני מכיר שנהרגו, כל המשפחה המורחבת שנקראה לשרת בצבא. תקופה מורכבת, אני גם אח בכור במשפחה, זה לדעת לדאוג לכל האחים ולעזור לאמא כשצריך. איזה מחירים פיזיים ומנטליים אתה חושב שהמלחמה גובה מבני הנוער? בעיקרון, יש את העניין החינוכי. דפקו אותנו, מערכת החינוך, אנחנו חודשיים, שלושה לא היינו בבית ספר, הפסדנו מלא חומר חשוב, כל החבר'ה שבתיכון. יש את הסוגיה של החטופים שקורעת אותנו מבפנים, הפוליטיקאים שלנו ממשיכים לריב אחד עם השני על שטויות, ווואלה זה עובר לבני נוער. מבחינת הראשית, איך השפיעה המלחמה על הדינמיקה בבית? אמרת שאבא שלך היה במילואים הרבה זמן, השפיע שהוא חזר, שהוא לא היה, מן הסתם שזה השפיע, אבל איך הרגשת שהוא חזר הביתה? על מה שהשתנה? קודם כל, בטח לדברים השתנו, הוא היה מאוד חסר לנו בתקופה שהוא לא היה. הוא חזר הביתה, בן אדם שונה לגמרי, הוא עבר חברות ממש משהו שהוא רופא, חטיבת הקומנדו. טיפל באנשים, הוא ראה דברים ממש לא פשוטים, ואני חושב שהתפקיד שלי בתור ילד שלו, בטח הבן הבכור בבית, שסוג של ניהל את העניינים בתקופה שהוא לא היה, התפקיד שלי היה לקבל אותו חזרה אלינו בצורה הכי נוחה ואכפתית שיש. תגיד, עם כל המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, ואני חושב שכל העם יכול להסכים שהמצב הוא לא טוב בכלל כרגע, מה נותן לך תקווה להמשיך הלאה? יש משהו שאתה רואה בעתיד שלנו, באמונה שלך בעם ישראל? קודם כל אני רואה את האנשים הנפלאים שמגיעים לעצרות והפגנות תמיכה במשפחות החטופים. אני רואה את הכמויות, לא משנה כמה ינסו ללכלך עלינו ולהשחיר אותנו ולהגיד שאנחנו שמאלנים ולהגיד שאנחנו כל אינטרסים ומשלמים לנו להגיע. אני רואה את האנשים האלה וזה נותן בי תקווה, זה באמת כמויות אדירות של אנשים שבאים מהלב, באמת אכפת להם. אתה יודע, החיים איכשהו ממשיכים, יש את התופים, יש את הפועל, יש את בני עקיבא, יש בית ספר, צריך להמשיך לחיות איכשהו. בין האפל הנסתר בעולמנו המר, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה